אנחנו ממשיכים ללמוד בספר דניאל, הגענו לפרק ה'. בלשצר מלכה עבד לחם רב לרב רבנוהי אלף. חלק גדול מספר דניאל כתוב בארמית, כמו שראינו בחלק מהפרקים הקודמים, ובכל פרק יש מסרים גדולים לדורות עולם, וכאן התנ"ך מספר לנו על בלשצר, שיש אומרים שהיה בנו השני של נבוכדנצר, אוויל מרודח היה בנו הגדול, שכאשר מת אוויל מרודח, מלך בלשצר על בבל. יש אומרים שהיה נכדו של נבוכדנצר. אבל הוא היה מלך בבל, המלך האחרון של האימפריה הבבלית. בזמנו בבל קרסה ופרס ומדי עלו על בימת ההיסטוריה. בלשצר מלכה, בלשצר המלך, עבד לחם רב, כלומר עשה סעודה גדולה, לרב רבנוהי, רב זה שר לכל השרים שלו, אלף, אלף שרים היו לו, מכיוון שהייתה לו אימפריה, היו לו גם אלף שרים ששלטו בכל המקומות. ולקבל אלפה, חמרה שתה, כנגד האלף, אם כל אחד הוא לוקח כוסית עושה לחיים, ושתה כמויות אדירות של יין כנגד כולם. בכוונה התנ"ך מספר לנו, מכיוון שמתוך השחרות שלו, טעת בטעות קריטית ביותר. בלשצר אמר בתאם חמרה, כאשר היה טוב ליבו ביין, נתן הוראה להיטיה, להביא, למנה דהבה וכספה, את כלי הכסף, הזהב והכסף, דיהנפק נבוכדנצר אבוהי, שהוציא נבוכדנצר אביו, יש שלמדו מכאן, שהוא היה בנו. יש אומרים שלסבא הוא גם קורא אב, בני בנים כבנים. דיהנפק נבוכדנצר אבוהי, שהוציא נבוכדנצר אביו, מן החלד היא בירושלם, מההיכל שבירושלים, מבית המקדש, וישתון בהון, וישתו בהם, הרי לכלי המקדש היו עובדים בהם את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא ביקש להביא מתוך הגאווה והיין שהוא שתה, שישתו בכלי המקדש מלכה ורב רבנוהי, המלך ושריו, שגלתה ולחנתה. גם כל נשות אנשי המלוכה, השרות, גם הם ישתו בכלים האלה. בדיין היתיהו מנה דהבה, אז הביאו את כלי הזהב, דהנפיקו מנחלה דיבת אל ההדי בירושלם, שהוציאו מבית האלוהים אשר בירושלים, והשתיו בהון מלכה ורב רבנוהי, שגלתה ולחנתה. באמת כך היה, הם שתו מהכלים האלה, המלך, שריו, נשות השרים, וכן השרות עצמן. השתיו חמרה, שתו יין, ושבחו לאלהי דהבה וחספה, נחשה, פרזלה, עה ואבנה. לא רק ששתו מהיין הזה, אלא גם שיבחו, את אלוהי הזהב והכסף, כלומר כל הפסילים שהיו להם שהיו עשויים מזהב, כסף, נחושת, ברזל, עה ואבנה, עץ ואבן. אלה כל סוגי הפסילים האלילים שהיו אז בבבל העתיקה. בשעתה, באותה שעה, נפקה אצבען דיד אנש. הם ישבו באולם ענק, אולם מפואר, גבוה מאוד, אבל הם רואים שיצאו מהקיר אצבעות של אדם, אצבען דיד אנש, אצבעות של יד אדם, וכתבן לקבל נברשתה, והאצבעות האלה כותבות מול הנברשת, כלומר בגובה שיד אדם לא יכולה להגיע אליהם. על גירה, על הסיד דיקטל, החלה דימלכה, על הסיד שעל הכותל של היכל המלך, ומלכה חזה פס ידה דיכתבה. המלך רואה פס יד כותבת, כלומר כל האנשים שיושבים באולם רואים רק אצבעות כותבות. והמלך עצמו רואה פס יד שהיא כותבת. כמו שראינו גם בפרקים הקודמים, כשהושלחו חנניה, מישאל ועזריה לכבשן האש, כל האנשים רואים אותם מטיילים בתוך האש שניצלו. אבל נבוכדנצר עצמו, המלך, ראה את המלאך שבא להציל אותם, את גבריאל. כי תמיד למלאכים הקדוש ברוך הוא נותן, אף על פי שהם יכולים להיות לא צדיקים. אבל עצם העובדה שיש לו מעמד של מלך, הקדוש ברוך הוא נותן לו יכולת לראות מה שאחרים לא מסוגלים לקלוט ולראות, הוא כן מסוגל לראות. אז כולם רואים פה אצבעות כותבות, והוא רואה פס יד כותבת, כשלמעשה זה יד של מלאך, שהקדוש ברוך הוא שלח, שיכתוב על הקיר שם, בשעת המסיבה של בלשצר המלך. אף אחד לא יכל לזהות ולהבין, רואים כתב על הקיר, ורואים שזה נכתב בדרך על טבעית, אבל לא יודעים מי עשה את זה, מה כתוב שם. עדיין מלכה זיווהי שנוהי, אז המלך זיו פניו השתנה. ורעיונוהי יבהלונה, המחשבות שלו התחילו להבהיל אותו, מי יודע איזה מסר לא טוב יש כאן. וכתרי חרצה משתראין, כשרי מותניו נפתחו. כשאדם נמצא בבהלה, הוא מרגיש פתאום התפרקות במותניים, כאילו שהוא עומד להתמוטט. וערכו בתה, שוקיו, דלדה נקשן, השוקיים התחילו לנקוש אחת בשנייה, כלומר
נכנס לרעדה, לפחד עצום ממה שקרה שם, כמה שהוא מלך עז ותקיף ועם יין, אבל המראה הזה זעזע אותו. קרא מלכה בחיל, קרא המלך בקול רם, תחיל לצעוק, להעלה להשפיה, להכניס את האשפים, כסדאה וגזריה. אלה כל החכמים והחרטומים שהיו לו שם, תביאו מהר שיפענחו מה כתוב כאן. נכנסו תכף כל חכמי בבל, ענה מלכה ואמר לחכימי בבל, ענה המלך ואמר לחכמי בבל, די כל אנש די יקרה כתבה דנה, כל אדם שיצליח לפענח מה כתוב כאן בכתב, ופשרי יחבינני, שני דברים, קודם כל לקרוא מה כתוב, ודבר שני, מה ההסבר של הדברים? ארגבנה ילבש, בגד ארגמן הוא ילבש, בגד ארגמן זה היה משרה נכבדת, אם הוא לובש בגד ארגמן, זה אומר שהוא מקבל מעמד בכיר. והמניחה דידהבה על צברה, שרשרת זהב על צברו, שגם זה מסמל שלטון ברמה גבוהה, ותלתי במלכותה ישלט, שליש ממלכותי הוא יקבל. שלט על המון מדינות, אומר אני מוכן לתת לו שליש מהמלכות, כל כך היה בלחץ מהמראה הזה. עדיין עדין כל חכימי מלכה, אז באמת נכנסו כל חכמי המלך, ולה חהלין כתבה למקרה, לא יכלו לקרוא את הכתב, לא רק שידעו לפענח מה כתוב, אלא אפילו את האותיות עצמם הם לא ידעו לקרוא. ופשרה להודעה למלכה, ובוודאי שלא ידעו גם את הפתרון לומר, האותיות שם היו אותיות עבריות, והם לא ידעו לקרוא עברית, לא ידעו לזהות מה כתוב שם. עדיין מלכה בלשצר, סגי מתבהל, אז המלך בלשצר, הרבה נבהל, וזיווהי שניין אלוהי, כמה שהיה מבואה לפני כן, נבהל עוד יותר, והמראה שלו השתנה עוד יותר, ורב רבנוהי משתבשין, כל שריו משתבשים. מה זה משתבשים? אתה רואה שם שרים נכבדים, רצים בלחץ, זה נכנס, הוא יוצא, נהיה שם מרקחה, כל המקום נהיה כמרקחה בלחץ גדול, הם רואים את המלך נלחץ, הם מפחדים, שם הייתה עריצות, אם המלך נמצא בלחץ, אתה לא יכול לדעת למי הוא יוריד את הראש עוד מעט, כולם בבועלים, אז היה לחץ גדול מסביב. מלכתה, לקבל מילי מלכה ורב רבנוהי, לבית משתיה עלת. המלכה, כששמעה את הדברים האלה, נכנסה ובאה לבית המשתה לפני המלך. לא מדובר כאן על אשתו של בלשצר. אשתו של בלשצר כבר הייתה שם במסיבה. אלא המלכה שכאן זו המלכה הזקנה, המלכה האם. זו המלכה שהייתה אשתו של נבוכדנצר. שהיא עדיין, נבוכדנצר מת, אוויל מרודח שמלך אחריו גם מת. עכשיו בלשצר מולך. אבל המלכה הזקנה עדיין הייתה בחיים. שמעה את כל המהומה שמתרחשת שם, היא לא הייתה במסיבה הזאת, אבל כששמעה את כל מה שקורה, ואף אחד לא יודע לפתור את הכתב, אמרה, אני רוצה כעת לדבר עם המלך. נכנסה לאותו אולם, לבית משתיה עלת, נכנסה לבית המשתה. ענת מלכתה ואמרת, ענתה המלכה ואמרה לבלשצר. מלכה לעלמין חיי, המלך לעולם יחיה. פונה אליו כמובן בכבוד הראוי למלך. אל יבהלוך רעיונך. המחשבות שלך לא צריכות להבהיל אותך, וזיווך על השתנו, במילים אחרות, אל תלחץ. אני יודעת מה לעשות כדי שתבין מה כתוב כאן. איתי כבר במלכותך, יש אדם במלכות שלך, דירוח אלהין קדישין בה, יש בו רוח אלוהים קדושים, וביומי אבוך, בימי אביך, היא זוכרת את דניאל מתקופת נבוכדנצר, כשמלכים משתנים, המלך הזה נופל וזה עולה, את מי הוא מביא? את כל הסגל שלו. לא מעניין אותו כל אדם שהיו מקורבים למלך הקודם. אז ממילא הוא אפילו לא זכר שיש אדם חכם ונבון שקוראים לו דניאל ששמו בלשצר, עם ת', כן יש הבדל, זה בלשצר, המלך, ודניאל קיבל את השם בלשצר, חוכמת אלים על שם בל המלך, האליל שלהם. אז היא אומרת לו, וביומי אבוך, נהירו וסוחלטנו וחוכמה כחוכמת אלהין השתקחת בה. האדם הזה, יש בו כל כך אור וחוכמה ושכל, כמו חוכמת אלוקים. אז תקרא לו. ומלכה נבוכדנצר אבוך, המלך נבוכדנצר אביך, רב חרטומין, אשפין, כסדאין, גזרין, הקימי אבוך מלכה. השר של כל החרטומים והאשפים והכסדים והגזרים, אלה כל התארים שהיו בזמנם, דוקטורים, פרופסורים, פסיכולוגים, הוא העמיד אותו מעל כולם. אז תבין במה מדובר. למה? כל קבל דירוח יתירה, יש בו רוח יתירה, ומנדה הרבה דעת וסוחלטנו, שכל, מפשר חלמין, יודע לפתור חלומות, והחוויין החידן,
ומשרה קטרין, יודע לפשר, לפתור חידות, פותח קשרים, כלומר דברים הכי סבוכים הוא יודע לפתוח אותם. השתקחת בבדניאל, דימלכס המשמה בלצ'צר. מצויים בו כל החוכמות האלה בדניאל, שהמלך שם את שמו בלצ'צר. כען, כעת, דניאל יתקרא ופשרה יחווה. תצווה שיקראו לדניאל, והוא יאמר את פתרון הדברים שכתובים כאן על הקיר, כך אומרת המלכה האם, אשתו של נבוכדנצר המלך, לבלשצר המלך הנוכחי. בדיין דניאל הועל קודה מלכה, אז דניאל הוכנס לפני המלך, ענה מלכה ואמר לדניאל, אנטו דניאל דימן בני גלותה די יהוד, האם אתה הוא דניאל מבני הגלות של היהודים, הרי נבוכדנצר הוריד אותם לגלות מארץ ישראל לבבל, די הייתי מלכה אבי מן יהוד, שאבי המלך הביא אותך מיהוד, כלומר מהארץ ליהודים, ושמעת עלך, שמעתי עליך, די רוח אלהין בך, יש בך רוח אלוהים, ונהירו הרבה אור וסוכלתנו, וחוכמה יתירה השתקחת בך, יש בך הרבה חוכמה יתירה ושכל יותר מאחרים. וכענו עלו קודמי, כעת הוכנסו לפניי, חכימיה השפיה, דכתבה דנה עקרון, כדי שיקראו את הכתב הזה, ופשרה להודעותני, גם צריכים לקרוא, וגם את פשר הכיתוב לומר לי. ולך ההלין, פשר מילתה להחוויה. הם לא יכלו לומר לי שום דבר, מה כתוב כאן. ואנה שמעת עלך, אני שמעתי עליך, דיתיקול פשרין למפשר, וקטרין למשרה, שאתה יכול לפתוח דברים בקשרים, כהן, עכשיו הוא רוצה גם לעודד אותו, שיאמר, אז הוא אומר לו כעת, הן תיקול, אם תוכל, כתבה למקרה, את הכתב לקרוא, ופשרה להודע אותני, ואת פשרו להודיע לי, ארגבנה תלבש, והמניחה דידהבה על צברך, את הפרס שהוא הודיע לאחרים, הוא חוזר גם בפניו, אתה תלבש בגד ארגמן, תקבל שרשרת זהב, ותלתה במלכותה תשלט. שליש ממלכותי, אתה הופך להיות שליט על שליש מהמלכות, רק תאמר לי מה נמצא כאן. כן, אנחנו הגענו לפרק ה', פסוק י' ז', מי שרוצה כעת להצטרף אלינו ולפתוח, לקרוא מבפנים. בדיין ענה דניאל. אז ענה דניאל, ואמר קודה מלכה, ואמר לפני המלך, מתנתך לך להביאן, המתנות שישארו לך. כלומר, אני אמר לך את הפתרון, אבל אני לא רוצה שום דבר, את המתנות תשאיר לך. ונבס ביתך, גם הדורונות שלך, לאחרן הב, תן את זה לאחרים. ברם, כתבה אקרא למלכה, ופשרה אהוד הנה. אני את הכתב אקרא לך, וגם את פשרו אני אודיע לך. תכף נראה למה הוא אמר לו, תשאיר את הכל בשבילך. אני לא רוצה שום דבר, תן את זה לאחרים. פסוק י' ח', אנט מלכה, אתה המלך, אלה העילאה, תראו, לפני שהוא מגלה לו מה יש שם, קודם כל הוא פותח בהקדמה שיש בה מוסר גדול. הוא אומר לו, אתה המלך, אלה העילאה, האלוהים העליון, הקדוש ברוך הוא, מלכותה ורבותה ויקרה והדרה, מלכות וגדולה וכבוד והדר, יהב לנבוכדנצר אבוך. הוא נתן לנבוכדנצר אביך ששלט על כל כך הרבה מדינות. ומין רבותה די יהב לה, חלק מהגדולה שהוא נתן לו, כל עממיה ומיה ולשניה, הבו זעין ודחלין מין קודמוהי. כל האומות והלשונות והשפות השונים, כולם היו רועדים ופוחדים מלפניו. די הווה צווה, הווה קטל. את מי שהיה רוצה, היה הורג. ודי הווה צווה, את מי שהיה רוצה, הווה מחה, היה מרפא. כלומר, מגדל אותו. ודיהווה צווה אהבה מרים, ודיהווה צווה אהבה משפיל. אביך קיבל גדולה כזאת שיכל לרומם אנשים, להוריד אנשים, לגדל אותם, להרוג אותם. וחדיר רים לבבה, אבל כאשר רם ליבו, ורוחה תקפת להזדה, ורוחו גדלה עליו במזיד, הונחת מן קורסי מלכותה. הופל מכיסא מלכותו. ויקרה העדיו מיני, את כבודו לקחו ממנו. ומין בני נשה תריד. זה מה שראינו בפרק הקודם, בפרק ג', מה שסופר שם, שנבוכדנצר איבד את השפיות שלו, ברח אל בין החיות הבר ביערות, וחי שם 7 שנים בצורה כזאת. ומן בני נשה תריד, ולבבה עם חבטה שביעו. כלומר, את הלב, במקום לב אדם, תבונה של אדם, רגשות של אדם, הוא קיבל כמו של חיות. ועם ערדיה מדורה, הלך לגור עם חמורי בר. אסבק את אורין יתעמונה. עשב כמו שברים הוא אכל, ומטל שמיה גשמי השצטבה,
מגשם השמיים גופו נרטב. עדי ידע די שליט אלהה אילאה במלכות אנשה. עד שהוא הבין שיש בורא לעולם שהוא שולט במלכות בני האדם. כלומר, כשחזר שוב לשפיותו, כבר זכר את זה לכל החיים, שיש מלך עליון לעולם. ולמן די יצבי יעקם עלה. את מי שהוא רוצה הוא מעמיד על המלכות. ואנט ברב בלשצר, כעת הוא עובר אליו, ואתה בנו בלשצר, לא השפלת לבבך, לא השפלת את לבך, כל כבל די כל דנה ידעת, אף על פי שאתה ידעת את כל הסיפור הזה. ייתכן שזה לא פורסם לכל העמים שם, אבל בלשצר ודאי ידע את הסיפור הזה. אמנם נבוכדנצר עצמו פרסם בסופו של דבר את הכל בכל העמים, המדינות וכו', אבל גם מי שלא שמע את המדע הזה, לא היה זה חדשות, מכשירים אלקטרונים, אבל בלשצר שהיה בארמון המלך, אתה ודאי ידעת את זה. אז הוא אומר לו, אתה אנט ברי בלשצר, אתה בנו בלשצר, לא השפלת לבבך, לא השפלת את לבך לפני הקדוש ברוך הוא, כל כבל די כל דנה ידעת, אף על פי שאתה ידעת את כל הדברים האלה, ידעת את הסיפור הזה של נבוכדנצר. ועל מראה שמיה התרוממת, על אדון השמיים אתה התנסית בלבך, ולמניה די ביתה הייתי הוא קודמך. את הכלים של ביתו של האלוקים, של בית המקדש, הביאו לפניך. ואנט ורב רבנתך, אתה והשרים שלך, שגלתך ולחנתך, גם נשות השרים, המלכה שלו עצמו, נשות השרים, השרות עצמן, חמרה שתיין בהון, יין שתיתם בהם. ולהלהה חספה ודהבה, נחשה פרזלה עה ואבנה, דילה חזאין ולה שמעין ולה ידעין שבחת. הוא אומר לו, דוספת חטא על פשע. לא רק ששתית בכלים של הקדוש ברוך הוא, בכלי המקדש, אלא עוד התחלת לשבח את מי? את אלוהי, כספה, דהבה, כסף וזהב, נחשה, נחושת, פרזלה, ברזל, עה ואבנה, עץ ואבן. דילה חזאין ולא שמעין, שהם לא רואים ולא שומעים ולא ידעין, הם לא מבינים שום דבר, זה עץ ואבן. ואתה משבח אותם. דילה חזאין ולא שמעין ולא ידעין שבחת. ולהד היא נשמתך בידי, ואותו אלוקים שנשמתך נמצאת בידו. וכל אורחתך לכל דרכיך המונגים על פיו, לא הדרת. דווקא אותו לא הדרת ולא ידעת לתת כבוד לבורא העולם. בדיין מן קודמו היא, ולכן אז מלפניו, שליח פסה די ידע, נשלח פס היד הזה, וכתבה דנה רשים, והכתב הזה נרשם על הקיר. ודנה כתבה די רשים, וזה הכתב שרשום כאן על הקיר, כעת הוא מגיע לפסקה של הדברים, שזה מה שהוא רוצה לדעת מה כתוב כאן, רק הוא יקדים לו שיבין למה זה הגיע. מנה מנה, תקל ופרסין. הכתב היה אותיות עבריות, אבל המילים בארמית. מנה מנה, תקל ופרסין. ארבע מילים היו כתובות שם. מה פרוש מנה מנה תקל ופרסין? הוא מסביר לו. דנה פשר מלטה, זה פשר הדבר. מנה, מה זה מנה? מנה אלהה מלכותך והשלמה. הקדוש ברוך הוא ספר, לשון מניין, ספר את ימי מלכותך, את השנים של המלכות שלך והשלמה, והחליט שהגיע הזמן לסיים את המלכות שלך. תקל, תקילת במוזניה, נשקלו מעשיך החובות והזכויות במוזניים, והשתקחת חסיר, הקף נתתה לקף חובה. נמצאת חסר. מה זה פרס? משמעות כפולה. פרסין, יש כאן פרס כפול. פריסת מלכותך, נפרסה מלכותך, כלומר נחתכה המלכות שלך, והיא היוות למדי ופרס. ופרסין, שזה כפילות, בא לרמז גם על פריסת המלכות, וגם מי יקבל את המלכות. מי יקבל את המלכות? פרס, מדי ופרס. אז באמת, במדי ופרס שלטו כורש ודריווש, שהתאחדו. שניהם הפכו למלכות אחת, ייחדו את הצבאות, וכך העזו לצאת מול האימפריה הבבלית, והכניעו אותה בסופו של דבר. כשסיים דניאל את דבריו, בדיין אמר בלשצר, אז אמר בלשצר, והלבישו לדניאל ארגבנה והמניחה דידה אהבה, אפילו שהוא אמר, אני לא רוצה את כל זה, הלבישו אותו בגדי ארגמן, שרשרת זהב על צברי, והכריזו עלוהי, דילהבה שליט תלתה במלכותה, הכריזו עליו שהוא יהיה שולט בשליש מהמלכות. אבל עכשיו נבין למה גם דניאל אמר לו, אני לא רוצה את כל הדברים האלה, כי הוא ידע ממי אני מבקש, מאחד שהוא בעצמו כבר לא מלך, נגמרה המלכות שלו. בבל אליה, כתיל בלשצר מלכה כסדאה, עוד באותו הלילה, נרצח בלשצר מלך הכסדים, מלך בבל, ואז צבאות מדי ופרס פלשו לבבל, כבשו את בבל,
המלכות הגדולה, האימפריה הבבלית, קרסה, ומלכות פרס היא זו שעלתה. ובאמת, כשנראה בהמשך את החזון של ארבע אחיות, וגם מה שראינו לפני כן בחזון הצלם, שהיו ארבע מלכויות בהיסטוריה, מלכות בבל, אחר כך מלכות פרס, מלכות יוון, מלכות רומא. הנס של מרדכי ואסתר היה במלכות פרס, שזה בעצם בהמשך התקופה הזו, כשדניאל היה עדיין בחיים, ויבוא התח אחד מן הסריסים, מי זה התח? שכתוב במגילת אסתר, חז"ל אומרים שהתח זה דניאל, שהיה בין אותם שגלו בחורבן בית ראשון, הגיע לגדולה במלכות בבל, גם כשבבל קרסה, עדיין היה בשלטון, השאירו אותו עדיין, אמנם עם תפקידים פשוטים. בזמן אחשוורוש, מה היה התפקיד של דניאל? בסך הכל המנהל של הלשכה של המלכה. היה כבר זקן והיה מנהל הלשכה, לא כמו נבוכדנצר שגודל אותו ורומם אותו, לא כמו בלשצר ששם אותו ממונה על שליש ממלכותו, אמנם לכמה שעות בסך הכל, אבל קיבל את הגדולה הזו. בהמשך נראה את ההמשך ההיסטוריה, מה שהתנ"ך מספר לנו כאן בספר דניאל, על ההתפתחויות שהיו בתקופת מלכות בבל, עם חזון שסוקר את כל ההיסטוריה מאז זמנו של דניאל ועד ימות המשיח.